ערב טוב. תודה רבה על ההזמנה, אפרים. אני רק, כמובן לפי, זה לא הקבוצה הראשונה, כמעט בכל הקבוצות שאני פוגש אותן, תמיד יש התנגדות לניסיון אולי לחשוב מחוץ לקופסה. כמובן, אני מבין את זה, אנשים אוהבים לחשוב על מה שיש ומה שלדעתם אפשרי ומה שמשרת את האינטרסים שלהם. וקשה לאנשים לחשוב שמהפכים יכולים לקרות. אז תודה רבה, כי אני גם ראיתי את המזמנים, אני הופתעתי למה הזמינו אותי בכלל, כי לפי מה שהם יודעים, מה שאני הולך להגיד, אני לא כל כך חושב שהם ישמחו לשמוע את הדברים. אבל ביום שקוברים את מנדלה, אנשים שחושבים שזה בלתי אפשרי, וזה בלתי אפשרי, וזה בלתי אפשרי, אולי, אולי, לרגע אחד, יפקפקו באמונות שלהם. יחשבו שבכל זאת יש משהו אפשרי, שאנחנו חושבים שהוא לא אפשרי. היום קוברים את מנדלה, חברים. מי שהיה ב-88 אומר שברית המועצות הולכת להתפרק, כולכם הייתם מתבטחים עליו, זה משוגע. אין לו מושג מה שהוא הולך להגיד. אין לזה כל יסוד. עכשיו, אני מבין שיש גם תקוות בעקבות השיחות שקורות עכשיו בירושלים, בקרי, הולך ובא, הולך ובא, ועושה שרירים לשני הצדדים. אני מאמין, ואומר את זה הרבה שנים, מה שאני הולך להגיד עכשיו, אני אמרתי כבר מ-94, מהדוח הראשון שהוציא השלום עכשיו על ההתנחלויות תחת רבין, והיא ציינה שהיא הייתה בשנה הראשונה של רבין, הוא עשה התנחלויות יותר מכל ממשלת שמיר. אני הבנתי לאן ממשלת רבין הולכת, היא לא הולכת לשתי מדינות. אבל אני מאמין בשלום, ומאמין באפשרות וברצון ובצורך להציע אופציה לא אלימה לפתרון הסכסוך. ולדעתי, חובתנו, חובה פוליטית, מוסרית, היסטורית, לחשוב על אופציה של שלום למקרה שהאופציה של שתי המדינות הולכת לטיפול. היא כבר נפלה. אבל נניח שהרבה אנשים עדיין יש להם תקוות, אז מתישהו זה ייפול, זה יתברר לאנשים, כמו שהרבה דברים מתבררים, שזה לא הולך. גם האפרטהייד לא הולך, וגם השליטה האתנית לא ממשיכה לעד, וגם מה שכתבו פעם בספרי הסוציולוגיה בישראל היום, אומרים, זה לא רלוונטי, תשכחו מה שכתבו בשנות ה-50 וה-60 וה-70, יש מציאות אחרת, בואו נסתכל בנקודת מבט אחרת על מה שקורה בישראל. נקודת המבט שלי, ואני לא אפרט אותה, אני פעם פירטתי אותה פה לפני שנתיים או שלוש, פתרון שתי המדינות נפל, הוא לא יהיה, לא בדמות זאת ולא בצורה אחרת. ואני רוצה לבוא גם לקראת האנשים שמאמינים בשתי מדינות. אם יהיה פתרון של שתי מדינות, הוא לא יפתור את הסכסוך. אבל הוא לא יהיה. הוא לא יפתור את הסכסוך, הוא יגביר את הסכסוך, זה נכון. ולכן אני אומר, ואני התבקשתי להציג אולי תמונת מבט תיאורטית והשוואתית על מה שקורה בחברות אחרות, ונסון אולי ללמוד מהם. יש כאן בעיניי שתי אופציות שאני רוצה להעלות אותן כאן. כיוון שאני טוען שהאופציה של שתי מדינות עצמאיות סוברניות על גבולות 67 או פחות או יותר על גבולות 67 זה עבר, פסה, ואני חושב שהמצב הקיים הוא האופציה הכי סבירה שתמשיך אותנו בעשורים הקרובים, בטוח בעשור הקרוב. לא יהיו שתי מדינות בעשור הקרוב, אבל זה יכול להמשיך יותר מאשר העשור הקרוב. וזה המתכון הכי בטוח לאלימות שתחסור בצורה תדירה, תדעך ותעלה, תדעך ותעלה, מחוץ לקו הירוק, בתוך הקו הירוק. ולכן אני אומר שחובתנו להציע אולי אופציה יציבה יותר, ברורה יותר,
והיא אשר תעמוד נר או כמדריך כשהאופציה של שתי מדינות טיפול כליל. כי אם טיפול אופציה של שתי מדינות ואין תקווה לשום פתרון אחר, האלטרנטיבה אלימות, עוד אולי גירוש, אל תשכחו, נגרש את היהודים. אבל אני צוחק כמובן, אני רק אומר שלא כולם חושבים שמי שיגורש הפלסטינים, אני לא יודע מי יגורש, תהיה פה אלימות רבתי ואלימות והרבה שנים של סבל. אני מציע את האופציה של מדינה אחת כאופציה פוליטית, לא תיאורטית, לא אקדמית. אני אומר שעכשיו זה הזמן להציע אותה כאופציה של שלום, כאלטרנטיבה לאופציה שעסקנו בה כבר 30 שנים ואין לה שום סיכוי להיות ממומשת. אם קרי יבוא עוד 20 פעמים באזור. האם זה אפשרי? סליחה, אני בניגוד לפוליטיקאים לא רוצה להגיב, אני רוצה להגיד את ההרצאה שלי, אני אחר כך אשמח להגיב על השאלות. האם זה אפשרי? תלוי בנקודת המתבונן ותלוי מה הוא מציג ומה הוא בוחר מתוך כל הספרות ההשוואתית והתיאורטית להציג. יש פה הרבה בחירות שלנו כחוקרים, כמסתכלים מהצד, שמנסים להבין את המציאות המורכבת של סכסוך מאוד מורכב. אני רוצה להתייחס לשתי היבטים, ההיבט התיאורטי. אחד, שמענו את זה באופן מפורש בפרופסור גולן, הוא אומרת שהזכות להגדרה עצמית, הלאומיות, היא המכשול המרכזי לפתרון שמבוסס על מדינה אחת דו-קהילתית. זה ההפך. הלאומיות היא הכלי המרכזי של המדינה הדו-קהילתית. היא מבוססת על שתי קהילות לאומיות או יותר. ולכן צריך לאומיות וחזקה מאוד כדי להקים מדינה משותפת. לא להפך, אני לא מבין מאיפה מביאים את העניין הזה שצריך, שאנחנו בעידן הלאומי. כיוון שאנחנו בעידן הלאומי צריך מדינה דו-לאומית. אבל הולכים מעבר לכך, אומרים שזכות ההגדרה העצמית היא מנוגדת לפתרון של מדינה אחת. זה ההפך. כיוון שיש בו שתי קבוצות לאומיות שחיות בטריטוריה הלאומית של ארץ ישראל או הפלסטינית, והם חיים מפוזרים מרמת, מהראש הנקרה עד אילת, אין פתרון אחר של זכות הגדרה עצמית משותף לכל הפלסטינים ולכל הישראלים, אלא הפתרון של מדינה אחת. כי כל פתרון אחר ישאר קבוצת מיעוט שאין לה זכות להגדרה עצמית במדינות הנפרדות, בהנחה שחלק מהיהודים אולי יבחרו. אני מבין שהם לא, אולי לא, זה לא יהיה, אבל יכול להיות שיש זכות ליהודים גם לגור בגדה המערבית. אני חושב שיש להם זכות, בוודאי שיש להם זכות. צריך לתת להם הגנה שיגורו בגדה המערבית וברצועת עזה הם ירצו. כמובן זה תלוי במה הם ירצו. עכשיו, זהו מודל אירופאי אתנוצנטרי רומנטיקן שאומר שבטריטוריה אחת שמפולגת לפי שחיים בה יותר מקבוצה לאומית אחת, מגיע זכות הגדרה עצמית רק לקבוצה אחת. כן, זה מגיע לקבוצה כאשר הלאומיות היא אזרחית. בישראל ופלסטין הלאומיות היא אתנית ולא אזרחית. ובתוך הקו הירוק, נניח שתקום מדינה פלסטינית, יש קבוצה פלסטינית לאומית שמגיע לה הגדרה עצמית ולא רק לרוב. עכשיו, יש פה קודם כל מספר תנאים בסיסיים שגם קרו כאן וגם קרו במקרים אחרים. נוכחות דמוגרפית משמעותית בטריטוריה, פיזור ודמוגרפיה, עירוב טריטוריאלי משמעותי, לא צריך לספר לכם, יש פה עירוב טריטוריאלי מאוד משמעותי, מראש הנקרה עד אילת,
בעידן הכלכלי והגלובלי מותר לנו לחשוב על היתרון של הגודל. יש לזה יתרונות משמעותיים של שוק כלכלי גדול. זה רק ישרת את האינטרסים של כל הגרים פה ולא רק של קבוצה אחת. יש יכול להיות שיש איום חיצוני. איום חיצוני אירופאי, מערבי, ערבי באזור. הפלסטינים סבלו מעולם ערבי. וצריך להגיד את זה באופן גלוי. סבלו הפלסטינים. אנחנו גם חושבים שיש איום חיצוני עלינו, לא רק מישראל. הרי זה קרה בהיסטוריה. זה אני לא עכשיו, אני גם לא חושב שצריך לתעתי את הדברים מתחת לשולחן. בתפיסה של תודעה מאוד חזקה ומאוד מגובשת, תודעה משותפת לגבי המולדת. התודעה שלנו כפלסטינים זה שפלסטין זה מראש הנקרה עד אילת, ואצל היהודים זה ארץ ישראל. זה לא רק ישראל, זה ארץ ישראל, זה תפיסת המולדת, וזה חשוב לפתרונות. מה שאנשים חושבים, מדמיינים לעצמם בעידן הלאומי, זה חשוב. זה לא דבר רק כך אפשר לפתור אותם, להגיד, זה לא חשוב שהיהודים חושבים שארץ ישראל זה כל מהים עד הנהר. זה חשוב. על זה אנשים מתו מיליונים באירופה. מאות מיליונים מתו על זה, לממש את מה שהם מדמיינים כמולדת בשליטה טריטוריאלית. השאלה השנייה זה ההתאמה התיאורטית. תיאוריה היא חשובה. אחד הכלים שלנו כמדעני חברה להבין את המציאות ולנתח אותה. מי הוא הכהן הגדול של הדו-לאומיות? לייברט. לייברט. ארנט לייברט. הוא כתב מאמר 96. הוא מנה 9 תנאים לאפשרות להקמתה של מדינה דו-לאומית. הוא לא עשה את זה בבית. הוא עשה מחקר על מדינות דו-לאומיות ואמר, זה 9 האינדיקטורים שאני הולך למנות לכם אותם. לא אפרט, אין לי הרבה זמן. שוויון דמוגרפי. יש? 1. זה התנאי הראשון שלו. קרבה ברמת ביטוח כלכלי. אין. עכשיו, לא בטוח שאין. תלוי על איזה ישראל אתה מסתכל. אם אתה מסתכל על התל אביב, אין שוויון כלכלי עם אלה שבשכם. אבל אם אתה חושב על קבוצות אחרות בחברה הישראלית, שהם הרוב, הרוב המכריע של החברה הישראלית, 50% מתחת לקו העוני, כולל ערבים, בוודאי שכולל ערבים. אז בוא, ערבים הם אזרחי ישראל. אז בוא, יש בו דבר שצריך לקחת אותו בחשבון. באופן אבסולוטי אולי יש בו בעיה. אפשר באופן יחסי לחשוב שזה רלטיבלי אפשרי. זה גם דרך אגב קרה בחברות אחרות, אני עוד מעט אתייחס לזה. מספר מצומצם של קבוצות, שתי קבוצות. אוכלוסייה מצומצמת יחסית, יחסית לעולם, מדינה מהים עד הנהר, אני מתכוון לארץ ישראל, פלסטין, אוכלוסייה אני לא יודע באיזה מקום היא בדירוג העולמי מבחינה דמוגרפית, אבל היא בטח מדינה מאוד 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 קטנה. איומים חיצוניים שמחזקים נכונות לפשרה, זה אני צריך לחשוב על זה. לא כל התנאים התשעה מתקיימים בכל מקרה, אפילו בדמוקרטיה. אנחנו מלמדים את הסטודנטים שלנו מהי דמוקרטיה, נכון? אנחנו אומרים להם שבכל מדינה, כל מדינה, כל מדינה דמוקרטית, יש חריג או יותר. לכידות לאומית גבוהה, פלסטינית, ישראלית, יהודית. ריכוזים לאומיים טריטוריאליים שמאפשרים אוטונומיה טריטוריאלית. יש. היסטוריה של פשרות, בטוח אצל היהודים. אצל הפלסטינים זה קצת יותר בעייתי. אבל אצל היהודים, מבייניקים, ידעו לעשות את הפשרות. אינטרסים משותפים, כלכליים, מים, מרחב אווירי, איכות הסביבה. כל הפוליטיקה החדשה הזאת של יורוקוים וזה, תתמוך במדינה דו-לאומית. לא תרצה הפרדה. והשאלה השלישית היא המעבר לדמוקרטיה. אני לא אדבר על זה. יש הרבה גם ספרות עכשיו מתחילה. זה חדש. בעשור האחרון. מתחילים לכתוב ספרות על המעבר ממצב של שליטה אתנית למצב יותר שוויוני. כתבו על זה כמה תיאורטיקנים, עכשיו זה מתחיל ויש תנאים לזה. אני חושב שבהרבה מובנים המציאות בישראל, המציאות בארץ ישראל, פלסטין, יכולה לתמוך. אבל הערה האחרונה שלי, ההקשר הפוליטי, השוואתי,
אני יודע שבעידן של המדינה הלאומית ההפרדה היא נפוצה מאוד. תסתכלו, פקיסטן, קצת קפריסין, לא בטוח איפה הם עדיין עומדים. לבנון וסוריה, לבנון הופרדה, אני מתכוון, הורחבה ב-23 על ידי הצרפתים, או 28, ונתנו לחלק זה. דרום סודן וסודן, לאחרונה. התמוטטות ברית המעצות היא עוד הוכחה לאפשרות להפרדה. הדבר התאפשר, לדעתי, בגלל הרבה גורמים, אבל אני אדבר על ארבעה. ריכוזים דמוגרפיים אזוריים מאוד משמעותיים. מדינות רחבות, רחבות ביותר. נדבר על פקיסטן והודו, או על ברית המועצות, או על סודן ודרום סודן. מעורבות בינלאומית ואזורית, שתרמה להפרדה, בהרבה מקרים בריטניה, ארצות הברית, המערב לחץ על סודן. יש רמות של איבה גבוהה ביותר בין עמים, בהיסטוריה והעמקה של האיבה. עכשיו, מנגד, יש מדינות משותפות. הניסיון הוא פחות נפוץ, שבהם המדינה עברה ממצב של שליטה, ברמות שונות של שליטה. אני לא רוצה להיכנס עכשיו למציאות הישראלית-פלסטינית ולהגיד שיש בו רמה של שליטה שמובנית לפי קווים עדתיים אתניים, שבראשם הרוב המיעוט האשכנזי, ויש דרגות שונות, יש הרבה ספרות על זה שנכתבה בשנים האחרונות, ושבתחתית הפירמידה כמובן עומדים הפלסטינים בעזה, שהם מחוץ למסגרת, אבל הם לא מדינה עצמאית, עדיין הם במצב באוויר כזה שלא ברור, אבל יש לו קשר למציאות שהייתה קודם, ומעליו הפלסטינים בגדה המערבית, הפלסטינים בירושלים, הפלסטינים בישראל וכן הלאה. אבל זה קיים ונפוץ, בניגוד למה שאנשים מנסים להגיד. אני שמעתי דברים עכשיו לגבי בעיות במדינות דו-קהילתיות. תאמינו לי, בקצרה, יש לי עוד 3 דקות, הלוואי עלינו המקרה בבלגיה, בקנדה, בשוויץ. אתם רוצים שוויץ? למה לא? בועל. בועל ועוד איך, לפחות בעל כמה מאות של שנים. בואו נגיד. נו? 200 שנים? או. אני חושב, טוב, נדוב. אבל אפשר לחשוב, דרום אפריקה, מדינה שמעברה ממצב של דומיננטיות אתנית למצב של שוויון ודמוקרטיה, עם הרבה בעיות. כל אחד, מישהו יגיד לי, יש הרבה בעיות. בטח שיש בעיות. בטח שבמדינה המודרנית יש, בכל מדינה יש הרבה בעיות. כולל במדינות הכי מפותחות יש בעיות, בעיות אחרות. קנדה עברה ממצב של שליטה אתנית למדינה דו-לאומית. מקדוניה עברה משליטה אתנית למדינה דו-לאומית. עכשיו, זה הניסיון האמיתי. זה הגל הרביעי של הדמוקרטיזיישן. צפון אירלנד, בזכות המעורבות של מיטשל, שהרים ידיים, הוא יודע מה יש פה. עיראק, שעכשיו נצחוק עליה, עיראק עברה, בזכות המעורבות האמריקאית, למצב דו-לאומי. בוודאי שיש בעיות אחרות, בוודאי שיש בו תקופת מעבר מאוד קשה, אבל תקופת המעבר יש בה תקווה שאנשים בסופו של דבר יקבלו מדינה דמוקרטית דו-לאומית. אני לפחות, מצידי, אני מתפלל שהם יצליחו. אני רוצה שהם יצליחו, אני מקווה בשבילם שזה יצליח. עכשיו, יש בישראל ובפלסטין ניסיון מיוחד, אני מבין את זה. אבל בכל מקרה, מהמקרים האלה שמניתי אותם, יש משהו מיוחד. ולהגיד שדווקא בגלל שיש בו מצב מיוחד, זה לא עובד, אני יכול להגיד את כל הסיבות, תיאורטית עכשיו, למה זה כן יכול לעבוד. יש בו עירוב דמוגרפי, זה כבר אמרתי, באזורי משמעותי.
אני מקווה שפעם גם נחשוב בעידן הפוסט מודרני על ליהנות מהיתרונות של הגודל, ויש בו דבר משמעותי. גם תוכנת החלוקה ב-47 דיברה על שוק כלכלי אחד, עכשיו אני אגיד לכם מה הבעיה לדעתי. אני רק אגיד הערה לפני הבעיה. אני חושב שהדיון על שתי מדינות בידיעה בהרבה אנשים, אחרי ניסיון של שני עשורים, שזה לא ריאלי, זה לא אפשרי. אני לא אדבר על זה עכשיו, כי גם כתבתי על זה וגם אחרים כתבו על זה יותר טוב ממני. המשך השיח על האפשרות של שתי מדינות, יש בו גם אלמנט של הטעיה. אני לא רוצה להגיד, אני מבין שאנשים מאמינים בזה, מאמינים עד תום בזה. האמת שהקבוצה האליטה הכי מטעה בתקופה הזאת זה הפלסטינים. האליטה הפלסטינית מטעה את העם הפלסטיני. אתם זוכרים, פעם אחמד אקריה, פעם זה אומר מדינה דו-לאומית וזה אולי, אבל הוא יודע בפנים שהפתרון הזה של שתי מדינות פסה, אבל הוא ממשיך להגיד את זה, כי זה האינטרס שלו במבנה הקיים. הוא נהנה אישית, ואני לא ממעיט באינטרסים של האישיים של המנהיגים. תראו מה שקורה בישראל גם, לא רק אצל הפלסטינים. אבל הבעיה המרכזית היא שאין שיח רציני בקרב הפלסטינים על האופציה הדו-לאומית. אני לא מצפה מהפריבילג', מהקבוצה שנהנית מהעליונות האתנית, להסכים לוותר. אני גם חושב שהניסיון הבינלאומי אומר שזה כמעט בלתי אפשרי. יש כמה מתוך הקבוצה האתנית השולטת שעשו את זה בדרום אפריקה ובקנדה ובאיטליה ובספרד, וזה עשו את זה, ובאירלנד. אבל קשה. היוזמה המרכזית והעיקרית צריכה להגיע מהנשלטים, מהקבוצה הנשלטת. לצערי אני אומר את זה, בקרב הפלסטינים עדיין אין שיח רציני בכיוון הזה, ועדיין יש באליטות הפלסטיניות זריעת חול שכאילו זה אפשרי. בואו נחכה עוד פעם לקרי, בואו נכריז על מדינה פלסטינית ואחר כך תהיה מדינה פלסטינית, בואו נתקדם עוד צעד, במקום להתעמת בצורה אמיתית עם המציאות ולהגיד אם זה לא אפשרי אנחנו צריכים להציע ליהודים אופציה דמוקרטית שיכולה גם להציל אותם מהחשיבה שאפשר לקיים משטר שמבוסס על פריבילגיות לקבוצה אחת, אפילו אם אני נהנה חלקית מהמצב הזה. תודה רבה.